וקנינו כרטיסים לאוניית נוסעים רגילה, שהייתה אונייה שנועדה להעביר את הצבא לאירופה ומאירופה חזרה. אחרי המלחמה העבירו בה אזרחים אמריקנים שהיו צריכים לחדש את האזרחות שלהם. אזרח, מי שנעשה אזרח אמריקני, לא מלידה, אלא התאזרחות, חייב כל 5 שנים להיות בארצות הברית. והמלחמה עצרה לזמן מושך, אחרי המלחמה היה לחץ גדול ולא היו ספינות, אז הממשלה הברית האמריקנית חקרה את הספינות האלה שהיו קודם שלה. ולך יש דרכון פלסטיני, אתה יכול לקנות כרטיס ולעלות? כן, כן, עדיין, כן, עדיין היה לנו דרכון פלסטיני. מדינת ישראל לא הוקמה עדיין. אנחנו יוצאים, ב-5 למאי, אנחנו עוזבים את ארצות הברית. כן. והתחנה הראשונה? ללכת להיהרג עם החברים שלנו. כן. זאת הייתה הרגשה. התחנה, תראה, אתה שם, כשאתה היית שם, אתה בטח שומע, לפני זה, אתה יודע, היה את מרץ השחור, השיירות, נבי דניאל, על המדעי, ודאי ידענו הכל, יותר אפילו מבארץ, מפני שבארץ הייתה צנזורה, וכאן. אז אתה נחשף לעיתונים שם. כן, כן. ואנחנו מקבלים עדיין דואר גם כן מחברים. ואז מה התחנה הראשונה של המרין קאמפ? היא יצרה בפורטה דל אגדה באזורים, זה פעם ראשונה. זה סיפור, אבל לא נדבר. ספר, ספר, זה מעניין. אכלנו את האננס הכי טוב בעולם. בואו נסתפק בזה, בעוד מיני מתיקה. אחר כך נדבר על זה. זה סתם סיפור אנושי ככה, אבל אני עוסק באנשים אחרים, אני צריך לשמור על דיסקרטיות. פורטה דל אגדה, אחריה אנחנו מגיעים לנמל באיטליה, על האדריאטי, על הים האדריאטי. אתה זוכר, ליבורנו? לא ליבורנו. אוקיי. כן. יש שם נמל מאוד פרוסה. אחרי זה אתונה. באתונה אנחנו משחקים אנשי מחתרת, יורדים מהאונייה, ו... ניגשים לקצין משטרה יווני, מנפפים לו דולרים ביד, שואלים אותו, אנחנו רוצים לקנות אקדחים. אמר, בבקשה, בואי איתי. מכר לנו כמה אקדחים. הדולרים היו אז מאוד חזקים. המסכן הזה, מי יודע מה הוא הרוויח. היה לנו כבר איתנו נשק. יש כמה אקדוחים, אתה יודע. אז רצינו עוד, אתה יודע, לחזק, להקים עוד חטיבה בתוך הקבוצה שלנו. זה כל מיני סיפורים דרמטיים, אבל חסרי חשיבות מיוחדת. איך עברנו את המכס ודברים כאלה. ואז הספינה מפליגה לחיפה, ובבוקר אנחנו קווים משקיעים בבוקר, לראות את הכרמל, ופתאום הכרמל בהיריון, פי 5 יותר גדול ממה שהיה, ממה שזכרנו אותו. מפני שאנחנו היינו בביירות, וממול היו הרי מול הלבנון שהם גויים. ואז מספרים לנו את הסיפור שהיה קלקול במנוע של הספינה, והיה צריך להיכנס לביירות לתקן אותה. אבל זה היה חלק מה... תירוץ ליצור מצב שבו אזרחי ארצות הברית עומדים בסכנה. מפני שארצות הברית, אתה יודע, לא רק שהטילה אמברגו על נשק, היא לא רצה שהיהודים מארצות הברית, הם לא הכירו אותם, הם חשבו שמאות אלפים יבואו, בסך הכל באו כמה אלפים. השאר עדיין היו עייפים כנראה ממלחמת העולם השנייה.
אז חתמו על הפספורטים, כמו שעכשיו למשל, אם תפתח פספורט אמריקני, כתוב Not valid for North Korea. אז הם עשו את זה לכל המזרח התיכון, חותמת כזו כדי למנוע יהודים מלסוע הארץ. אבל אמריקה בהיותה מדינת חוק, כל אחד יכול להגיש ערעור לבית המשפט, ולומר, בזכות מה אתם מגבילים את הנסיעה שלי? והם היו צריכים להראות בצורה מוחשית שאם אתה נוסע למזרח התיכון, הם לא יכולים להגיע אליך. כן. ואז הם הכניסו אותנו ואמרו לרונין, בואו תיקחו את המאונייה. לקחת את מיטה אמריקאים או את הישראלים? את כל מי שנסע לחיפה. כל מי שנסע לחיפה? הזכרים. אנשים לא. כן. כן, כל מי שנסע לחיפה נלקח. 69 אנשים. 69. אז היו 20, כ-20 היו ישראלים. השאר היו ערב רב. כולל מוישה קיידיש. שהתפאר שהוא יצר את השוק השחור אחרי המלחמה באירופה. טיפוסים. מי נסע לדברים האלה? או שהיית ציוני שרוף, וזה היו 20 איש. חברי גרעינים של הבונה, שאחר כך התיישבו בחלקם ברמת יוחנן, והרפתקנים למיניהם. ומה קורה איתכם? בביירות, בפיראוס, לפני שנס... עלה על האונייה קצין צי אמריקני בדרגה, שהיה איש השירות החשאי האמריקני, M5, לא, ריגול אסטרטגי משהו. והוא שהיה צריך לנהל את כל האופרציה, והוא קרא לנו, כשהגענו לביירות, אז אם אין אתנו, הוא אמר לי, אני יודע שאתם... חמושים. אנחנו נכנסו לביירות והחוק מחייב אותנו לתת למשטרה, משטרת הנמל, הלבנונית, לבדוק את הדרכונים שלכם, לראות שהם רוצחים, מבריחי סמים ביניכם וכו'. הם יבואו, הם יבדקו, הם לא יטרידו אתכם יותר מדי, ואחר כך נוכל לנסוע. הוא אמרנו שיקר אותנו, שברגע שעלינו למעלה לסיפון, זאת הייתה אוניית צבא, כפי שאמרת לך. אז היו שם ליד כל גרם מעלות לתוך האונייה, היה שער, סגרו את כל השערים האלה, נעלו אותם, ואנחנו היינו כלואים על הסיפון בבינה. הצבא הלבנוני עלה, ו... לקח אותנו. זה היה החלק הכי מסוכן, נסיעה מביירות לבעלבק, ששם היה בית המעצר שלו. זה היה, מחנה של ליגיון הזרים הצרפתי. ונסענו כל הלילה, מהלילה ככה בשעה 10, 12. זה היה החלק הכי מסוכן, מפני שהמסעיות, המסעיות של הצבא הלבנוני לא היו במצב טוב, הברקסים שלהם לא עבדו כל כך טוב. זה עליות וירידות כאלה, כדי לעצור היה נכנס קודם למלאך ראשון, אתה יודע, כדי להעיד, ואחר כך היה נסע לנסוע אחורה. אבל הגענו לשם, ושם ישבנו 7 שבועות, עד שהוציא אותו. עכשיו, כל זה קורה, בעצם המעצר הוא ביום הכרזת המדינה. לא, זה לא. נדמה לי כבר כמעט 3-4 ימים אחרי. שאני זוכר שחגגנו את הקמת המדינה בלילה במצר מסינה, לפני שהגענו עוד לפיראוס. כן. עכשיו, ב-69 האלה, אז זה גם, זאת אומרת, לורל, ארנס, גם הגברים וגם הנשים? לא, את הנשים לא לקחו. רק 69 גברים הייתם שם. כן. חלקם אמריקאים וחלקם ישראלים. כן, וחלקם ישראלים אמריקנים
בשאר אומות העולם, משאר מקומות העולם, יהודים מכל מקום. יהודים, 69 יהודים שיכולו לקחת חלק במלחמת העצמאות. בדיוק. שבעה שבועות. כן. ובשבעה שבועות יש לכם קשר משהו עם הצלב האדום? כן, כן, כמובן. למחרת, המחרת או כבר יומיים בשגריר האמריקני קודם כל. שמו היה פאוסט. כן. הוא בא כדי להביא לנו פלייבוי, כדי שיהיה לנו במה להתעסק כשאנחנו יושבים במאסר, שלא יהיה לנו משעמם. זה באמת שימש תפקיד, מפני שאיתנו בבית הסוהר היו כל הקומוניסטים היו, של ביירות. 98% היו יהודים, ילדים של עשירי ביירות, שנעשו קומוניסטים. והם היה להם תנאים משופרים. זאת אומרת, הם היו מקבלים אוכל מחוץ לבית הכלא, וכל יום שישי הם היו מקבלים ביקור של זונה. אז אנחנו הסתכלנו בפלייבוי. זהו. יש גם צד משעשע לכל הדברים האלה. הסכנה הכי גדולה הייתה כמובן התנאים הסניטריים. הלבנונים היו די בסדר, פה דחיפות, פה מכות קטנות, אבל לא, לא משהו רציני. הסורים שלחו איזה משלחת וצעקו עליהם שהם הם מתנהג, לא מתנהגים יפה, הם לא מרביצים לנו וחוקרים אותנו. אבל הייתה משלחת צבאית סורית שבאה גם כן לראות את השבויים. אבל אנחנו היה לנו כבר תוכניות להשתלט על שדה תעופה שם. מי עוד היה שם השמות שאתה זוכר של אנשים? כן, שבתאי טבת. שבתאי טבת. היה, היה עודד בורלה, הקומפוזיטור. היה עוד אחד שהיה אחר כך ראש יחידת הקישור עם האום. אני זוכר את שמו יותר. ומה קורה אחרי שבעה שבועות? אנחנו כבר טרומן מוציא אותנו. זה סיפור גם כן. כן, מה הסיפור? בשני בני הדדים שהיו איתי בכלא, הם היו ממשפחת חבס. דודתם, ברכה חבס, הייתה נשואה לדוד הכהן. היא הייתה סופרת של דבר, עורכת של דבר, והוא היה כבר. העוזר של ויצמן. הכהן היה יהודי טקסני. או, שאתה בא, נותן לך תפיכה, לשתות, כדי כזה. וטרומן מאוד התיידד איתו. אחרי שנלקחנו בשבי, הכהן הולך לראות את טרומן. כדי להעביר מסר מויצמן. וטרומן מסתכל עליו ואומר, דיוויד, אני יודע שבני עמך בישראל נמצאים במצב מאוד מאוד קשה ואתה בוודאי מודאג מאוד. אבל יש רושם שזה יותר מזה, מפני שאתה נראה, אני לא זוכר אותך בליבת צחוק על שפתיך. אז הוא אמר לו, כן, האנשים שלך הכניסו את שלושת, איך אומרים, קרובים שלי. בנים של בני הדוד שלי למעצר בביירות, ואני חרד לחייהם. טרומן אמר, מה? ואז הוא סיפר לו את הסיפור. טרומן נעדים, ניגש לטלפון האדום, הרים אותו, אתה יודע מי היה בקצה השני, ראש השירותים החשאיים, אמר לו, שמענה ידידי, או שאתה מוציא את האנשים האלה תוך שבועיים, הולך לחפש משרה אחרת. וואלה. זה היה טרומן. מי שפוגש את טרומן זה דוד הכהן עצמו? כן, כן. דוד הכהן היה בארצות הברית? כן. אוקיי. כן, עוזר של... הוא בא בשם העניינים של הממשלה החדשה? לא, הוא היה עוזר של ויצמן. הוא היה עוזר של ויצמן. אז בעצם בזכות המשפחתיות שלך, שוחררו אנשים? כן. וואו. אולי היה דבר אחר קורה, אבל... זה מה שקרה. אז איך היה השחרור? הדבר השני היה,
שביחד עם השגריר האמריקני פאוסט, הגיעה גם עיתונאית, נדמה לי שזאת הייתה מרי מקארתי, אבל אני לא בטוח. בכל אופן עיתונאית שרק התחילה את הקריירה שלה בתור כתבת חוץ, ולימים נעשתה עיתונאית מאוד מפורסמת. והיא שמעה את השגריר פאוסט אומר, הצוות של האונייה, שרובם היו שחורים, ואנחנו התיידדנו איתם, היינו שרים איתם, היינו שותים איתם, אוכלים איתם וכו'. הם סרבו לעזוב את ביירות, הם אמרו, אנחנו לא עוזבים, לא מניעים את האונייה, ולא יוצאים מביירות בלי הישראלים. ואז שכנעו אותם שזה יסתדר תוך שבוע, זה השגריר שכנע אותם, והם נסו. אז רגע, מה היה הקשר? כשהם בסיבוב הבא באו לקחת אותנו, עשו חגיגה גדולה ודברים כאלה. אבל, כן, מרי מקארתי. אז היא שמעה את השגריר אומר לנציגים של המלאכים שלא רצו לזוז, הוא אומר, אתם השחורים עם היהודים, אתם תכניסו אותנו למלחמת עולם שלישית. וזה למחרת היה עמוד ראשון בניו יורק, ניו יורק פוסט. אז זה גם עורר איזה סערה. זאת אומרת, על הסיפור השני שלכם... הוא נאלץ להתפטר על זה. זה הופיע בתקשורת, אתה אומר, באותה תקופה. סליחה? הסיפור הופיע בתקשורת באותה תקופה. כן, כן, למחרת, מפני שהיא הייתה שם, אז היא... זכותה. כן. הבנתי. וכמובן, קרובים שלנו אנשים. ואיך הגעתם לישראל? איך עושים את הדרך חזרה? ההסכם עם הלבנונים היה שהם ישחררו אותנו כדי לחזור לאמריקה. אז הם לא... כאילו זה... אנחנו לא נוסעים למלחמה, אז בסדר. אז נסענו חזרה כל הדרך לאמריקה. חלק הצליח לברוח מהספינה כשהיא עגנה בדרך חזרה באיטליה. והשאר אנחנו הגענו עד אמריקה. ישבנו שם, קיווינו שלפחות נרד לכמה ימים לניו יורק, אבל לא נתנו לנו. היה שם עוד סיפור נחמד, תכף אספר לך. ישבנו באליס איילנד, עד שהספינה עשתה את הדרך חזרה בנסענו שוב. אז חצינו את האוקיינוס 3 פעמים, כדי להגיע לארץ. הסיפור היה, כששחררו אותנו, ארצות הברית הקפידה מאוד מאוד שכל מי שמקבל ויזה לאמריקה היה צריך בדיקה של רופא שאין לו, איך קוראים את זה? זה יש מחלה כזה, מין, זה סוג של תולעת זעירה שמתלבשת על העין. על העין? כן. יש לזה שם, זה שם ידוע. טוב, בכל זאת, והיית צריך ללכת לרופא ולקבל תעודה שאין לך את זה. אחרת לא נכנס אותך לאמריקה, זה היה מדבק מאוד. כנ"ל כשהיינו אמורים לנסוע חזרה מביירות, היינו צריכים לעבור בדיקה. הלבנונים שלחו וטרינר לבדוק אותם. הוא הייתה לשיטה פשוטה מאוד, אתה כן, אתה לא, אתה כן, אתה לא. והיה בינינו בחור קנדי שהוא היה... איש נפלא, אבל גם איש, הוא היה כל הדל בכוחות הפגלישה הקנדים לדייפ, זה היה מבצע מאוד מאוד ידוע של מלחמת העולם השנייה, שדייפ היה בסיס צוללות גרמני גדול מאוד, והם פשטו והרסו את הצוללות, את הבסיס וכו', זה היה מבצע מאוד ככה מהולל משמעות, הוא היה אחד המפגלים. ואני אגש לה, לווטרינר, הוא אמר, אתה לא רופא, אתה וטרינר. אז הוא אמר, מה זה משנה, אני מבין בעניין הזה. הוא אמר, אם אתה מבין בעניין הזה,
תראה לי שאתה יכול להוציא את העדשה מהעין שלי. הוא אומר, אי אפשר להוציא את העדשה מהעין. הוא אומר, אני אראה לך שכן. הוא היה לו את הקדשות המגע הראשונות שהיו בתקופה ההיא. זה היה גדול מאוד, זה היה באמת כמו זה של משקפיים. והיית מכניס את זה לתוך העין, כדי להוציא את זה היה כזה מקל גומים עם כזה דבר שהדבקת את זה ומשכת את זה החוצה. הוא אמר לה, לבנוני, אני עכשיו הוציא את העדשה שלי מהעין שלי, ואני אומר לך מי חולל מי לא. והוא לקח ושם את הזה, הוציא את העדשה, ואז אמר לי, חמש דקות הוא לא יכול לדבר. הוא אמר, לכו, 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 כולם, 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 יאללה. הוא היה בטוח שאנחנו כולנו מחשבים. איזה סיפור. חיים מזמנים הזדמנויות מאוד מוזרות. אז כמה זמן נשארת בארצות הברית אחר כך, בפעם השנייה? ארבע ימים. ארבע ימים, וזהו. ואתה חוזר לכאן מתי? אז בוא נעשה חשבון, יצאנו חמישי למאי, אני חושב. אתם כל הקבוצה חוזרים ביחד, או כל אחד לנפשו? לא, לא, אמרתי לך שחלק נמלטו כבר. כן, לא, אבל עדיין אתם כחבורה, מישהו בועד? נשארו השרידים שלא ברחו. אז מתי חזרת חזרה? מתי הגעת עוד פעם? אני חושב ביוני. ביוני. באמצע סוף יוני, כן. יוני 49. כן. בדיוק עכשיו. כן. 70 שנה. כן. לא, סליחה, יוני 48. 48, כן. ומה קורה איך שאתה חוזר? טוב, אני בא להתגייס. כן. מגייסים אותי.